טוב חברים, אז ברוכים הבאים, סקירה ראשונה שאני מעלה לערוץ שלי של יום המסחר אנחנו נמצאים כרגע בעיצומו, השעה 7 בערב. Trader in the Zone, זה הערוץ שלי בטלגרם, והחלטתי שאני אעלה לי לערוץ כל מיני סקירות יומיות, כל מיני דברים שאני חושב שהולכים לקרות, חומר לימודי שיעלה פה בהמשך, ובעצם הרבה מאוד ערך שאני רוצה להביא לכם מהניסיון האישי שלי, לא איזה משהו מיוחד, אלא לגמרי הניסיון האישי שלי בעולם המסחר. אז בואו נתחיל. אז אנחנו היום ב-9 לדצמבר, ובעצם מה שחשבתי שרציתי לראות בתחילת המסחר, אוקיי, אנחנו רואים פה גם את ה-S&P וגם את הנסדק. מה שאני רציתי לראות בתחילת יום המסחר, עוד לפני הפתיחה בעצם, רציתי לראות אותנו מגיעים לאזור הזה, גם פרסמתי את זה באינסטגרם אצלי. רציתי לראות אותנו מגיעים לאזור הזה, לאזורים האלה, אוקיי, מגיעים ויורדים למטה. אני סימנתי את זה קצת יותר למעלה בגרף של רבע שעה, זה משהו באזור הזה, אבל אם אנחנו מסתכלים על זה בגרף של שעה, אז אנחנו רואים שהוא באמת נגע, והתחלנו לרדת. נוצר לנו פה גם PSP, אוקיי? בגרף שעה, שימו לב, נר לבן עולה פה, נר שחור יורד כאן, והתחלנו את כל הירידה הזאת. אוקיי? עד לאן הירידה? עד לדאטה לואו של יום שישי. אוקיי? יום שישי היה לנו NFP, יש לנו פה את הדאטה היי ואת הדאטה לואו. הגרף שאף להגיע לפה, לאזור הזה, וברגע שהוא הגיע הוא טס חזרה למעלה את כל העלייה הזאת. אוקיי? עכשיו, מה שאני לקחתי, וזה גם משהו שפרסמתי בעמוד שלי, לצערי לא לקחתי את כל העסקה הזאת, למרות שהיא הייתה די צפויה שנעלה ונרד, פשוט בגלל שהייתי בזמן מסחר לא נוח, שכרתי דרך הטלפון שלי, ובעצם אני לא אוהב לעשות את זה, אבל זה לא הייתה לי ברירה, זאת הייתה האופציה היחידה, אז פשוט נכנסתי, לקחתי עסקאות שהן יחסית מאוד קטנות, אוקיי? אם אנחנו מדברים על, אם אנחנו מסתכלים פה בגרף רבע שעה, אז מה שקרה פה בגרף רבע שעה זה הדבר הזה, אוקיי? אתם רואים פה, נוצר לנו S&T לירידות, אוקיי? כשפה אנחנו לא מגיעים, וב-S&P אנחנו מגיעים. נוצר S&T לירידות. הייתה פה ירידה קטנה, 100 ומשהו דולר, משהו ממש בקטנה. אני חשבתי שאנחנו כבר נתחיל את הירידות פה, אז כבר נכנסתי, אבל מה שקרה בפועל זה שנוצר לנו S&T נגדי, שזה הקוביה הצהובה למול הקוביה האדומה פה, כשהיינו באזור הזה, אוקיי? שפה, כאן הנסדק לקח, וכאן נסדק לא לקח, אוקיי? לא לקח, נוצר S&T לעליות. פה אני כבר נכנסתי באחד החשבונות האחרים ללונג, לקחתי פה עלייה של באזור $200, ויצאתי שוב, אני לא אוהב את העסקה הזאת, לא אוהב את העסקאות של היום, אמנם זה רווח יפה של $300 בשני החשבונות יחד, רווח שהוא נחמד, אני מצפה ליותר. ושוב, זה בגלל שאני לא הייתי בפול ריכוז, אני לא אוהב את זה, אבל לפחות אני יודע שגם עמדתי בחוקים של עצמי, וזה מה שאני מציע גם לכם לעשות, לעמוד בחוקים של עצמכם. אם אמרתם שאתם לוקחים רק עסקה אחת מנצחת ביום, אז אתם לוקחים רק עסקה אחת מנצחת ביום, אין דבר כזה שאתם לוקחים 2. העסקה השנייה שאתם יכולים לקחת זה אם עשיתם מה שנקרא, הפסדתם את העסקה הראשונה, אז יש לכם עוד עסקה אחת לקחת, זה הדרך הכי טובה, אבל אם הפסדתם גם את העסקה השנייה, המחשב שלכם צריך להיסגר. אם הוא לא נסגר, זה בעיה. אוקיי? אז אנחנו רואים, זה המהלך של היום. מי שלקח פה את השורט הזה, אוקיי? בגלל שנוצר פה בעצם גם, אם אתם תסתכלו חוץ מהכניסה לגאפ הזה, אוקיי? כאן למעלה, מעבר לזה, אם אתם תסתכלו, נוצר פה עוד S&T קטן, אוקיי? שפה אנחנו לא מגיעים לגבוה של הרבע האדום, ופה אנחנו לקחנו,
אוקיי? נוצרה פה גם הסיבה הזאת לירידה, יחד עם ה-PSP הזה, ובעצם הלכנו ומילאנו את כל הגאפ הזה. מה שהיה לנו כן, זה בעצם את ה-PSP הזה לירידות, יחד עם הטארגייט הזה של הדאטה לואו, שהגרף שאף להגיע אליו. וזהו, אני חושב לגבי מה שיהיה מחר. מחר, יום שלישי, זה יום לפני ה-CPI. אני לא יודע מה יהיה, אני פחות אוהב לסחור ביום הזה, אלא אם כן יש לי סטאפ ממש טוב, ואז אני כן אולי אקח עסקה תוך כדי ניהול סיכונים מאוד מאוד טוב, כי זה יום שהוא לא צפוי, אוקיי? ה-CPI הוא יום שבו יקרה משהו כמו שקרה פה, ייצור לנו דאטה היי ודאטה לואו, ואנחנו נרצה לקחת את אחד מהם, אוקיי? אז זה בעצם מה שיקרה ביום רביעי. לכן יום שלישי הוא יום בדרך כלל לא צפוי, יום שיש בו סבירות נמוכה למסחר. עדיין, אני אומר, אם אני מסתכל על הגרף ומוצא שם סיבה מספיק טובה, אז יש מצב שאני כן אסחור, תוך כדי ניהול סיכונים. בסוף, חברים, ניהול סיכונים זה הכל. אם אתם תדעו לנהל סיכונים, אם אתם תדעו שאתם יודעים כמה אתם הולכים להפסיד, גם אם תפסידו במקרה הכי גרוע, לא קרה כלום, ואתם תבואו יום למחרת לעוד יום מסחר, אז אתם לטווח הארוך תנצחו ותצליחו. מי לא מצליח? מי שלא מנהל סיכונים, מי גם אם נכנסתם ביום לא טוב, אבל ניהלתם את הסיכונים ולקחתם הפסד קטן, אז אתם עדיין יכולים להיות במשחק. אבל אם, מה שנקרא, נכנסתם all in, אז שם כבר אין איך לעזור לכם. וזהו, אז זאת הסקירה הקצרה של היום, סקירה ראשונה. אני לא יכול להתחייב שתעלה כל יום סקירה, אבל אני כן אשתדל להעלות פה יותר ויותר תכנים וסקירות, אז כל מי שכאן תהנו. ואם יש לכם שאלות, רעיונות, בקשות, אתם יכולים לכתוב לי, יכולים לכתוב לי כאן, יכולים לכתוב לי בפרטי, יכולים לכתוב לי באינסטגרם, Trader in the Zone. אז יאללה, ביי.